ישיבתה השבועית של הממשלה. אדוני ראש הממשלה, בבקשה. בוקר טוב לכולם. לפני שבועיים כשאנחנו החלטנו להדק את ההגבלות על הכניסה לארץ בעקבות מה שאז הייתה המוטציה החדשה של הקורונה, היו שאמרו שאנחנו מגזימים, והנה עכשיו כולם מבינים שלא הגזמנו, פשוט פעלנו מוקדם מאוד ובנחרצות, בדיוק כפי שהיה צריך. מדינות אחרות התמהמהו והן כבר שטופות באומיקרון בעודנו מדברים. אנחנו נמצאים שבועיים אחרי והאומיקרון אכן מדאיג מאוד. באירופה הם נכנסים לתקופת החגים תחת הגבלות מאוד משמעותיות ובחלק מהמדינות גם סגרים ותחת אובדן שליטה בתחלואה. אנחנו יודעים כבר שהאומיקרון נכנס לישראל, נמצא בישראל, אבל כרגע בעקבות הצעדים שלנו במספרים עדיין קטנים יחסית, אבל לא מסובך להבין שאם נתב"ג יהיה פרוץ לרווחה, המספרים יזנקו מהר. אבל לשמור על הגבולות זה לא מספיק. צריך במקביל לנצל כל יום ופשוט לחסן ולחסן. האסטרטגיה שלנו מורכבת משני מרכיבים. אחד, לעכב ככל האפשר את כניסת האומיקרון לישראל דרך הידוק הגבולות, ושתיים, לנצל את הימים המאוד יקרים האלה כדי להגביר את החיסוניות של כל אזרחי מדינת ישראל. והאמת היא שכרגע אנחנו לא מספיק מוגנים. חברים, האומיקרון פוגע גם בילדים. אנחנו רואים את זה במדינות אחרות, רואים את זה גם בישראל. רק השבוע באנגליה נפטרו 2 תלמידי בית ספר חטיבת ביניים מאותה כיתה מאומיקרון, מכיוון אחד לא היה מחוסן בכלל, השני היה ככל הנראה מחוסן חלקית. אנחנו רואים גם בארץ פגיעה בילדים, ולכן אני קורא להורים, הדרך להגן על הילדים שלכם זה פשוט לחסן אותם, להעניק להם את ההגנה הזאת. אז אל תבזבזו רגע. קחו אותם כבר היום להתחסן, גם בלי לקבוע תור. זה עניין של כמה דקות. יצא לי במהלך השנה האחרונה לפגוש לא מעט הורים לילדים שחטפו מה שנקרא לונג קוביד או קורונה כרונית, שפוגעת ברמה הקוגניטיבית, יוצרת עייפות מאוד כבדה, וההורים האלה התחרטו שהם לא חיסנו את הילדים בזמן. ילדי ישראל לא מחוסנים ברובם, זו האמת. הרוב של ילדי ישראל כרגע לא מחוסנים אפילו לא בחיסון הראשון. לכן צאו, תנצלו את הימים היקרים האלה שאנחנו קונים, כי אנחנו לא נצליח לנצח לעכב את האומיקרון, זה הזמן להתארגן. יש עוד אוכלוסייה שמדאיגה אותי מאוד, זה אלה שקיבלו 2 חיסונים, אבל לא ניגשו לחיסון השלישי. החיסון השלישי מעניק הגנה די טובה גם נגד האומיקרון, ולכן זה ממש בהישג ידיכם. אני פונה אליכם, קשו היום גם בלי תור לכל קופת חולים, קופות החולים ערוכות לקבל אתכם. אנחנו אתמול קיימנו בלילה שיחה עם 4 קופות החולים, המנכ"לים, היו"רים, הם מחכים לכם. היום משרד הבריאות יחל בתוכנית חירום להגברת ההתחסנות, כי אנחנו באמת במרוץ הזה נגד האומיקרון. מהבוקר יתקיים מבצע חיסונים בבתי ספר ברחבי הארץ. זה מתחיל היום, אנחנו מתגברים את קופות החולים, וכן אנחנו נלמד ונשקול גם חיסון רביעי לאוכלוסיות שהן בסיכון. זה גם נמצא על הפרק. ככל שנקדים להתחסן, ההגנה תתפתח בגוף עוד לפני הגעת האומיקרון. אז לא לחכות שזה יהיה שורר בכל מקום. תראו, אני מבין שיש מה שנקרא עייפות קוביד. נמאס לאנשים לשמוע על זה, נמאס לאנשים לדבר על זה. אני מבין את זה. אני מאוד מבין את התחושה הזאת. אבל האמת היא שהמצב בישראל טוב משמעותית בכמעט כל שאר העולם. משמעותית. וכשאירופה וארצות הברית ומקומות אחרים חוטפים מגבלות רחבות, אצלנו מדינת ישראל פתוחה, המשק פתוח, הכלכלה פתוחה, בתי הספר פתוחים, התרבות
פתוחה. אנחנו רוצים להשאיר את זה ככה, וזה קורה בדיוק בגלל שאנחנו לוקחים את זה מאוד ברצינות, וכל הזמן עובדים בלהסתכל קדימה ולהקדים תרופה למכה. לכן אני מבקש, צאו היום להתחסן. לקרב הזה הגענו מוכנים, ואם נירתם כולנו, אנחנו נעבור את האומיקרון בדיוק כמו שעברנו את הדלטה בשלום. תודה רבה. תודה רבה.